שלום, שמי יאיר ואני ראש המעבדה לקורוזיה ואלקטרוכמיה שימושית פה בפקולטה מדעי והנדסה של חומרים. המעבדה שלנו משתפת פעולה למעשה עם גופי מחקר גדולים, גם תעשייתיים וגם אקדמיים, והמחקרים שלנו עוסקים למעשה באנרגיה, סוללות ותאי דלק, בקטליזה, אלקטרוקטליזה, ציפויים ומדעי הקורוזיה. אנחנו מדברים על היכולת שלנו להניע רכב חשמלי ולספק לו את הכוח והאנרגיה על מנת שיוכל לנסוע מרחקים ארוכים במחירים נמוכים וכמובן הבעיה היום זה להגדיל את הטווח הנסיעה של אותו רכב. הרכבים החשמליים היו במאה ה-19, נעלמו וכעת הם חוזרים בתנופה גדולה מאוד. בואו ננסה להבין למה. תשימו לב שהאגירת אנרגיה מ-sustainability ריסורסס וגם מ-Natureal Gases היא הולכת וגדלה וכמובן זה משפיע על היכולת שלנו להניע רכבים חשמליים כשליש מהרכבים עד שנת 2050 הם יהיו רכבים חשמליים או כאלה שמונעים בגז. איך אנחנו בתור אנשי מחקר וטכנולוגיה נערכים לזה? אז בואו נעשה סקירה קצרה. אתם רואים כאן את הירידה במחיר צוללות ליטיומיון הירידה מתבטאת בעשר שנים האחרונות בירידה מ-1000 דולר לקילוואט שעה לעד שנת 2030 כ-50 דולר לקילוואט שעה. הירידה הזאת היא ירידה דרסטית. עכשיו, למה אפשר לזקוף אותה? אפשר לזקוף אותה לעובדה שהיכולות ייצור הולכות וגדלות ועד שנת 2030 אנחנו מצפים לשני טרוואט שעה של אנרגיה שתוסט לכיוון רכבים חשמליים. רוב ה... טכנולוגיה שמוטמעת ברכבים חשמליים היא טכנולוגיית ליתיום יון, שבו הליתיום יון עובר מהמארח לאורח, זה אומר מהמטאל אוקסייד לגרפיט, הלוך וחזור, אלפי מחזורים מתבצעים כך וביעילות שקרובה ל-100%. איפה אנחנו עומדים? ובכן, אנחנו עומדים כאן בצורה כזאת שאנחנו מנסים לשפר את ליתיום היון, מנסים להעלות את הפוטנציאל לחמישה וולט ומעלה אפילו, בתא אחד ויחיד ואנחנו עושים את זה על ידי ציפוי מגן על פני חלקיקים של מטאל אוקסייד אנחנו מנסים כמובן ברקע אתם רואים את הטכנולוגיה שלנו לאלקטרודות ובטריות גמישות על בסיס ליטיום יון חמישה וולט ואנחנו כמובן הנושאים שאנחנו חוקרים הם נושאים רחבים מאוד כמו למשל כימיה חדשה של סוללות ליטיום יון, למשל שימוש בסיליקון, אלומיניום, מגנזיום ונטרן כחומרי מבנה לבטריות, אנחנו מדברים על חומרי רוח חדשים, אנחנו מדברים כמובן על אלקטרוליטים חדשים, בין אם זה נוזליים או מוצקים, וכמובן שדרוג יכולות של טכנולוגיות קיימות. כאן אתם רואים את התהליך שבו אנחנו בונים סוללה גמישה לחלוטין, ללא נוכחות של מתכת. זה ממש מהפכני, והיכולת שלנו לשלב ננוטכנולוגיה בצורה של נאנו-CNT, אנחנו מדברים על היכולת שלנו לקדם הלאה את הטכנולוגיה למצבים שהגירת אנרגיה נעשית גדולה יותר. השלב הבא והנושא הבא שאנחנו תוקפים במעבדה שלנו זה העמידות של תאי דלק אנחנו מדברים גם על מצב שגם תאי הדלק ירדו במחיר כפונקציה של הזמן והשאלה איך אנחנו עושים את זה איך אנחנו מגדילים את העמידות של תאי דלק לתנאי העבודה והסביבה החומציים וכאן אנחנו מדברים על היכולת שלנו למעשה לשלב גם מימן וגם חמצן ליצירת מים ואנרגיה. וכמובן אנחנו מדברים על חומרי המבנה שהם פשוטים יחסית, אבל הם צריכים להיות עמידים. איך אנחנו תוקפים את העניין הזה? אנחנו פשוט מבצעים מחקר, והמחקר שלנו הוא בעיקר על התאים המבניים, התאים הביפולריים. וכמובן השלב הבא שלנו זה איך להעביר את האנרגיה. איך אנחנו מעבירים אנרגיה? הרי אנחנו נצטרך זרמים אדירים להעביר מהצ'ארג'ר, מהמטען, לכיוון הבטריה. הרעיון שלנו הוא לקחת את הדימוי של המוח, הולכה עצבית חשמלית במוח, ולעשות בדיוק אותו דבר תוך כדי שימוש במטריצה שתאפשר לנו הולכה רב-זרועית אל תוך הבטריה וממנה. אם ככה, הפרויקטים שאנחנו מדברים עליהם אצלנו במעבדה הם הפרויקטים הבאים. קודם כל, הולכה חשמלית בחיווט חדש, סוללות מתכת אוויר של סיליקון, אלומיניום וליטיום. סוללות על בסיס סיליקון, סוללות שהן מוצקות, סוללות שמורכבות על ידי אנודות סודיום, לסוללות נטרניון, וכמובן סוללות חמישה וולט של ליטיום ובדיקה של כל חלקיק וחלקיק באופן כזה שנבין את הכימיה ותופעות פני השטח על פני החלקיק, וכמובן סוללות גמישות עתידיות. כאן אני רוצה לסיים ולומר לכם שאתם יכולים ליצור איתי קשר בכל עת באימייל או בוואטסאפ וכמובן מי שיצטרף לקבוצה שלנו ילמד לאפות לחמי מחמצת. תודה